השם ישמור, השם ירחם. הפלות שקורה היום בכל הארץ, נשים שעושות, גברים שאומרים לנשים שלהם תעשי הפלה, בושה וחרפה, תעשי הפלה, תרצחי. יהודי אחר היה הלך ומה שנקרא אשתו התעברה, אמר עכשיו זה לא מתאים לנו, רק התחלנו את הניסויים, לא מתאים, אמרה לא לא, את הילד הזה אני לא מפילה, התהפך העולם, זה בן שלי, אני לא רוצחת אותו. כמו ללכת להריסה ילד בן שנה שנתיים, להוריד לו את הראש, זה בדיוק אותו דבר, אין הבדל, אין הבדל. לא, איזה אחד, הטביע את הבן או את הבת שלו באמבטיה, כל המדינה הזדעזעה. אתם בדיוק אותו דבר אלה שעושים הפלות. בדיוק, אין אף קמינה, אין הבדל ביניכם, בכלל אבל. בכלל אבל מי שעושה הפלה. כמו שאומרת הגמרא מסכת נידה דף למד א', כל ילד שבא לעולם הוא בא עם פיתו בידו, עם לחמו בידו, הוא בא עם הברכה שלו. אבל אם אתם רצחתם את העובר שלכם, את הילד שלכם אתם רוצחים, לוקחים על הדם שלכם. רחם זה אותו שורש של המילה רחמים. אישה שסוגרת את הרחם שלה, היא סוגרת את הרחמים שמושפעים עליה. לא, לא מתאים לי ילדים כרגע. לא מתאים לה. אם אמא שלך הייתה אומרת, הלך לא מתאים לי ילדים כרגע, עלייך או עליך, באותו זמן שאתה אומר לשתך, תעצרי, בואי בואי, תעצרי כרגע. אתם סוגרים את הרחם, נשים, תדעו את זה, אתן סוגרות את הרחמים שמושפעים עליכם. או כל מיני גברים, שלא לדבר על הדין החמור בתורה, שזה דין זרע לבטלה. תדע לך, זה הדין יותר חמור מרוצח. שמע, לא על אף אחד מעם ישראל, איזה אחד נכנס לגן ילדים, תה, הרג 100, לא על אף אחד מעם ישראל, כן, השם ישמור, הרג יותר מ-100 ילדים. אתה תגיד מה זה מזעזע. פעם אחת ליפול בזרע לבטלה יותר חמור מזה. ולא מדבר על כל מיני גברים נשואים, כמו שהיו ער ועונן, הגמרא מסכת יבמות, דף למד עמוד ב'. מה היה איתם עם ער ועונן? היה מה שנקרא דש בפנים וזורע בחוץ. בשביל שאשתו לא תתעבר, זה זרע לבטלה. גם בתור אדם נשוי אתה יכול לכתוב בזה, וליפול בדין החמור הזה, למה? לא מתאים לו כרגע, גם שאתה תרצה הקדוש ברוך הוא יתאים לו, אתה חושב? שאתה תנגן בחליל, אני ארקוד? מה אתה חושב? מה זה? מה, עכשיו כל אחד הוא יסדר את הדברים, מה אתה, שאתה תעשה תנאים או את תעשי תנאים הקדוש ברוך הוא שאתם תרצו, אנחנו נרקוד ואני אעשה מה שאתם רוצים? תחלמו על זה, זה מה שאומר הרבי מלובביץ'. אתם רוצים לתכנן את המשפחה שלכם, איך היא תיראה וכמה ילדים ומתי? תדעי לך את זה טוב טוב כל אישה. רחם, שורש של המילה רחמים. את לא סוגרת את רחמך, את נותנת מוקירה לקדוש ברוך הוא את הזכות ואת המעלה ודרגה גבוהה שהוא נתן לך בתור אישה שתוכלי להתעבר ולהביא ילדים לעולם הזה. בורא עולם יגיד לה, תדעי לך, אני משפיע לך רחמים. אבל אם את סוגרת, אני סוגר לך את הרחמים. ואז דינים באים וצרות באות ושהשם ישמור.